תודה. עוד פעם. נשיקה, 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 נשיקה. נשיקה, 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 נשיקה. נשיקה לאמא. נשיקה, נשיקה, נשיקה. נשיקה. מיקה. נשיקה לאמא. נשיקה, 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 נשיקה. נשיקה, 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 נשיקה. מיקה. נשיקה, נשיקה, נשיקה. עוד פעם. נשיקה, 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 נשיקה. נשיקה, נשיקה. נשיקה. נשיקה, נשיקה, נשיקה. פיצות. מי זו? פיצות של שחר. מצקים. זה השף. וואה. וואה. ג'וזי. I'm gonna put this in up. פיצריה. פיצריה סידו. לרבות דקר? וואה. אתה עושה אותה ברוטב שאני עושה, כאילו, אתה רואה את זה? מה זה הרוטב? משהו כמו קטשופ מעובב עם מיונז. 1000 חיים. אבל עם חריף, שמתי גם חריף. 1000 חיים. יאללה. אין לי מקום כבר. אני אמצא את המקום. לא יעזור, אחי.